יבמות, דף צדיק ח', מתחילים בעזרת השם, דף צדיק ז', עמוד ב', במשנה. יש סיפור נורא מאוד שאני חוויתי אותו, השתוממתי מהסיפור הזה. את המילים האלה אמר הגאון רבי יצחק זילברשטיין שליט"א במהלך שיעורו. פרשת אמור תשפ"ב, הוא מספר, היה בחור שנכנס אל רבן שכל בני הגולה, מרן שר התורה רבי חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, ביקש ברכה שיזכה למצוא את זיווגו. אמר לו הרב, היא לא נולדה. הבחור היה בטוח שהוא לא שמע טוב, הוא שאל פעם נוספת. והרב חזר שוב פעם על אותן מילים. היא לא נולדה. הבחור יוצא החוצה, הוא לא הבין מה פירוש היא לא נולדה. אני היום בן 35, גם אם היא תיוולד היום, מה, אני אמור להמתין עד שתהיה בת 18, עד שתגיע לפרקה? זה לא שייך. עברו, עברה תקופה, הרב זילברשטיין לא ציין בדיוק כמה זמן, תקופה קצרה, ואותו בחור, בן 35, הכיר בת זוג, היא התאימה לו, הוא התאים לה, רצו להקים ביחד בית. אבל הבחור זכר שרבי חיים קניאבסקי אמר שהבת זוג שלו, זו שמיועדת לו משמיים, עוד לא נולדה. וזאת שהוא כעת מכיר, כבר נולדה, כבר מבוגרת. הבחור הגיע אל הקודש פנימה, הבית המפורסם ברחוב רשבם 23, רוצה לשאול מה לעשות. אומר הרב יצחק זילברשטיין, ישבנו שם בני המשפחה, לא ידענו מה לעשות. להכניס את הבחור הזה לשאול את השאלה הזאת את רב חיים קניאבסקי, זה מסוכן. שאלה כזאת אי אפשר לשאול אותו. אתה אמרת כך, והנה קרה כך. ישבנו לחשוב, למצוא פתרון. אנחנו צריכים להסתדר עם השאלה הזאת לבד. ואז עלה בדעתו של אחד מאיתנו קצה חוט. על פי הגמרא, מסכת יבמות, דף צדיק זין עמוד ב' ועוד מקומות כמובן. המשנה כאן מדברת נוכרית שלה שהייתה נשואה כנוכרית, היו לה שני בנים, יום אחד הם החליטו להתגייר. הגיורת שנתגיירו בניה עימה הבנים שלה, אחרי שהתגיירו, הלכו והתחתנו. אחד מהם נפטר בלי בנים. השאלה היא, האם אשתו נופלת לייבום לפני אח שלו? אומרת המשנה, לא חולצים ולא מייבמים. אין חליצה, אין ייבום. בדרך כלל כשאדם נפטר בלי בנים, אשתו אסורה להתחתן עם מישהו אחר, היא זקוקה להתייבם. לאח של בעלה. פה שני האחים התגיירו, אין חליצה, אין ייבום. בגמרא המובא, הדבר המאוד מאוד מרכזי שאי אפשר לדלג עליו, למרות שרש"י לא מביא אותו כאן בשביל לבאר את דברי המשנה, ובעזרת השם גם נסביר למה. אבל חייבים לדעת את הדבר הזה מיד בהתחלה. יש כלל גר שנתגייר כתינוק שנולד. זה כמו שהוא הרגע נולד. מי אבא שלו? הקדוש ברוך הוא. מי אימא שלו? אין לו אימא, אולי כנסת ישראל. מי האחים שלו? מי הבני דודים שלו? אין לו קרובי משפחה. הגיע במקלו ובתרמילו, הפך להיות גר צדק, תינוק שנולד בלי הורים, בלי אחים, בלי קרובי משפחה מצד ההלכה. זה הרעיון הבסיסי. כמובן, שיש דברים שחכמים תיקנו, שהאחים שלו כן יחשבו אחים שלו, אלה שהיו אחים שלו כשהוא היה נוכרי. שהאבא או האימא שלו יחשבו אולי, האבא לא, אבל האימא אולי כן יהיה לזה משמעות זה שהיא האימא שלו. אבל היסוד הוא גר שנתגייר כתינוק שנולד. פלאי פלאים. אמר אחד מבני הבית, אולי אותה מיועדת היא גיורת. כשהבחור קיבל את הברכה מרב חיים, היא עוד לא התגיירה. לאחר מכן היא התגיירה. ולכן אמר רב חיים, בזמן הברכה, היא עוד לא נולדה. בזהירות הם פנו לאותו בחור, שואלים אותו, האם המיועדת הזאת היא גיורת? והבחור... מתפלא, אומר להם, פעם ראשונה שאני שומע מדבר כזה. אני שומע על דבר כזה לראשונה, זאת אומרת, לא ידוע לי דבר כזה, תברר. התברר שהיא אומנם, היא באמת התגיירה באותו פרק זמן בין הברכה לבין הזמן שהיא הכירה את אותו בחור. כשהוא קיבל את הברכה היא עוד לא נולדה, וכעת היא נולדה. נולדה ישר כשהיא, ישר לחופה מה שנקרא, אבל פלאי פלאים. אומר הרב זילברשטיין, מעשה ניסי ממש לא מעל מעדין להתבטאות שלו. זה לא מהעולם הזה. אשרי הדור שזכה. שהמלאך, מלאך השם יתהלך בינינו כאן בעולם הזה. לא יאומן. היו כאן, כמו שכבר אמרנו, והיינו, היינו בתוך המשנה, אנחנו בתוך המשנה. שני אחים, שכשהם לא התגיירו עדיין, הם היו אחים. היה להם אבא, היה להם אימא. כעת הם התגיירו, האמא, שני הבנים, מעיקר דין תורה, אין ביניהם שום קרבה, מעיקר דין תורה, כשאח אחד מת בלי בנים, השני לא אמור בכלל לא לחלוץ, או היה את אשתו, כי הם בעצם לא אחים. האם מותר לו להתחתן איתה? מעיקר הדין כן, מעיקר הדין מותר לאח אחד להתחתן עם אשת אחיו אם הם שני גרים, ובעצם לא אחים. אבל בל נקדים את המאוחר, הגמרא תביא בזה כמה דעות. מה שאנחנו כעת יודעים כמציאות, שמשנה אומרת כדבר ברור, אין חליצה, אין ייבום, אותה אישה מותרת להינשא לאחרים. בעלה מבחינתנו לא היה אח, כי הרי הוא התגייר, והאח הזה היה לפני שהוא התגייר. רש"י, כשהוא בא להסביר את הסיבה, למה האישה הזאת לא מתייבמת, למה היבמה הזאת לא נופלת לאיבום לפני אח של בעלה, הוא מביא את דברי הגמרא בעמוד הבא. קודם כל צריך לדעת, זה פסוק מפורש, דרשה על כל פנים מהפסוק, שאח, כדי שיוכל לייבם את אשת אחיו, הם צריכים להיות אחים בני אותו אבא, מצד האבא, לא אחים בני אותה אימא. כותב רש"י, גר אין לו קרבה לאביו, אין לו שאר האב, הוא לא מיוחס לאביו. והוא לא כותב שהסיבה היא מכיוון שהוא התגייר אז הוא נחשב כמו תינוק, למרות שזה גם נכון. אלא, דרחמנה אף כרי, התורה הפקירה את זרעו של האב, שהבן לא, לא, מת, לא מתייחס אחריו, כזרע בהימה. שנאמר, אומר הפסוק, וזרמת סוסים זרמתם. מה זה זרמת? אז רש"י בעמוד הבא כותב שזה הכוונה לזרע שהוא יורק החץ כזרם מים המקלח בכוח. מה הסיבה שרש"י הסביר דווקא את ההסבר הזה? מן הסתם בגלל המקרה הבא. אפילו אפילו אם הם לא כולם התגיירו, זאת אומרת, מדברים כאן על אימא ושני בנים שהיו גויים והתגיירו. אלא שהאימא היא היחידה שהתגיירה. רק כשהיא התגיירה היא הייתה מעוברת. ונולד לה לא... אותו בן. ולאחר מכן, אחרי שנולד אותו בן, היא התעברה בבן נוסף והוא נולד. זאת אומרת, הבן הראשון, הורתו הייתה עדיין קשה. האמא הייתה נוכרייה, הוא נולד כשהיא התגיירה כבר, אחרי שהיא התגיירה. והשני, אמו התעברה, והוא נולד אחרי שכבר אמו התגיירה. אז הוא נחשב פה ממש ישראל. אז אפילו במקרה כזה שהראשון, הורתו, הורתו של ראשון הייתה שלא בקדושה, ורק לידתו הייתה בקדושה. והשני, הורתו ולידתו הייתה בקדושה. נמצא ששניהם אחים מהתורה ומדרבנן. הם אחים מהאימא, בני אותה אימא. אז אם כן, במקרה הזה חשוב להדגיש, בשונה מהמקרה הקודם, שבמקרה הקודם מעיקר דין תורה אין לשני אחים בכלל קרבה, כמו תינוק שנולד. ואם כן, מעיקר דין תורה מותר לאח אחד להתחתן עם אשת אחיו, מעיקר דין תורה. נדבר בגמרא לגבי מדי רבנן מה הדין. כאן במקרה הבא, שמדברים פה ששניהם נולדו, אחד מהם, הורתו הייתה לפני הגיור, אבל, אבל שניהם נולדו אחרי שהאימא מתגיירה, הם אחים מהאימא. וחיוב כרת לאחד לשאת את אשת אחיו של השני. זה כבר מציאות שונה לחלוטין. כי מצוות ייבום נוהגת באחים מהאב, אבל איסור אשת אח נוהגת גם באחים מן האם. אף על פי כן, אין מצוות ייבום ואין חליצה. וכאן מגיע ההסבר של רש"י, למה? מכיוון שבשביל מצוות ייבום וחליצה צריכה להיות אחווה מצד האב. והם לא נחשבים אחים מצד האב. גם אם הגיורת הזאת הייתה נשואה לאותו נוכרי והוא התגייר איתה ביחד. כל זמן שהיה נוכרי לא מייחסים את הבן אחריו. וכאן מגיעה סיבה גם, מה הסיבה שרש"י הביא את זה כאן? להסביר גם, לכאורה, להסביר גם על המקרה השני. שמכיוון שאין קרבה בין אותו... בין שהורתו הייתה שלא בקדושה, אין שום קרבה בינו לבין אביו. ואם כן, הם לא אחים מהאב. כי אמנם השני באמת שהורתו הייתה בקדושה, מתייחס אחר אביו, אבל הראשון לא. אז הם לא אחים מהאב, אז אין אצלם מצוות יבום וחליצה. כמו גאירים, אותו דבר זה עבדים משוחררים. עבד נוכרי, בזמן שהיו נוהגים עבדים, או באותם מקומות שאם יש מושג כזה עדיין של עבדים. עבד כנעני שבא לעבוד אצל יהודי, עבד נוכרי שבא לעבוד אצל יהודי כעבד, צריך לעבור שלב מסוים של גיור, שראינו בהרחבה בדפים שם מ"ה, מ"ו, בתחילת, במהלך המסכת. יש איזשהו גיור מסוים שהוא עובר, קבלת מצוות כאישה, מה שנקרא. וכשהוא משתחרר הוא הופך להיות גר צדק, רק הוא נקרא משוחרר, אבל זה בעצם זה גר צדק. אז אותו דבר כמו גרים, וכן שפחה שנשתחררה, בניה אימה זה אותו דבר, זה גם כן נחשב כמו גיורת וגרים. מספרת הגמרא מעשה בבני אחת שנקראת יהודן, שהייתה שפחה אמתה, הייתה שפחה כנענית. הבנים שלה התגיירו. איך הם התגיירו? על ידי שהם השתחררו. עבד כנעני שמשתחרר הופך להיות גר. יש כאן שניים שהיו פעם אחים לפני שהשתחררו. עכשיו כשהם התגיירו הם כבר לא נחשבים אחים. הם היו נשואים. שרה לו רב אח אבר יעקב, התיר להם רב אח אבר יעקב, למנשב נשי דהדהדי. יכול אחד. אחרי שאחיו נפטר, להתחתן עם אשת אחיו, גם אם הוא השאיר ילדים. לא בשביל מצוות ייבום, כי הוא לא נחשב אחיו. תראו לו להתחתן עם אשתו, אפילו מדי רבנן. אמר לי רבה, אתה מתיר? והרב ששת אסר. נכון שהם גיירים, התגיירו. אבל רב ששת אמר שמדי רבנן, אמנם מהתורה הם לא נחשבים אחים ומותר לאחד להתחתן עם אשת השני כי הם לא נחשבים אחים, אבל מדי רבנן תיקנו שזה יהיה אסור. מה הסיבה? מכיוון שהם נראים כמו אחים, שלא יבואו יהודים גם כן לשאת אשת אחיהם, כי הם נראים כמו אחים. אמר לרב אחא, הוא השר, רב ששת השר, וענה שרין, אני מתיר. מביארת הגמרא, איזה גרים מדובר פה? הם היו אחים מהאבא. אחים מהאימא, גם מאבא וגם מהאימא, באיזה מקרה מדובר? אז קודם כל אומרת הגמרא, כשהם היו אחים לפני שהתגיירו, רק מן האב ולא מן האם, שהאבא היה נשוי לשתי נשים, מאישה אחת נולד אחד ומהשנייה נולד השני, אז הם בעצם לא אחים בני אותה אימא, רק בני אותו אבא, היו אחים לפני שהתגיירו. כול העם הלא פליגי דשערי. אפילו רב ששת יודע שברגע שהם מתגיירים, מותר לזה לשאת אשת אחיו של זה אחרי שהוא מת. הם לא נחשבים אחים. למה? כאן רש"י כותב הסבר שלישי. למה הם לא נחשבים אחים? למרות שהם אחים מהאבא. אנחנו כבר יודעים את ההסבר הראשון, כי כגר שנתגייר, כתינוק שנולד, הם היו אחים לפני שהם התגיירו. זה הסבר אמיתי, אבל מדי רבנן, יש לנו הסבר נוסף. יש מה שהפסוק אומר, וזרמת סוסים זרמתם, כמו שהבאנו קודם. יש עוד הסבר. רש"י כאן כותב, דיבור המתחיל, בתר אביב. אין אחווה מן האב לגר. למה? מביא טעם נוסף. דסתם עובדת כוכבים זונה ומי איש אחר הוא. זאת אומרת, אם מישהו אומר לאותו לא, לא גר, דע לך, זה אבא שלך, אל תאמין לו. לא. אתה לא יכול, אתה לא מאמין לו. לא. מסביר הערוך לנר, למה רש"י כאן היה צריך להסביר את ההסבר הנוסף הזה? מה היה חסר בהסבר של גר שנתגייר כתינוק שנולד וזרמת סוסים וזרמתם? אומר כי כאן אנחנו מדברים, הסיבה למה יש כאן טעם לאסור לשני אחים שהיו אחים שהיו נוכריים, גם אחרי שהתגיירו לאסור לזה, את אשת אחיו של זה, זה כי חוששים שמא אם תתיר להם, יבואו גם ישראלים רגילים לעשות את זה. הם לא ידעו את ההבדל. כאן אתה לא יכול להשתמש עם הטעם של גר שנתגר כתנות שנולד, כי לא כולם יודעים את זה. ולא זרמת סוסים זרמתם, כי גם זה לא כולם יודעים. אבל את הטעם השלישי, אמור כן, אמורים כן כולם לדעת. כך מסביר הארוך לנר. אז אם כן, כשהם אחים, רק מן האב, אין שום סיבה... לחבר ביניהם ולומר שהם אחים אחרי שהם התגיירו, ולכן מותר לזה לשאת את של זה לפי כל הדעות, לפי כל הראשונות, אין בזה ויכוח. עכשיו, כשהם אחים רק מן האם. אותה אימא ילדה את שניהם, זה ודאי, רק מה הם התגיירו. והם לא אחים מן האב, היא הייתה נשואה לאחד, אחר כך התגרשה או התאלמנה ממנו, התחתנה עם מישהו אחר. מהראשון היה לה בן אחד, מהשני בן אחר, הם ודאי אחים רק מצד האימא. אז בזה יש הבדל בין שני לשונות. לפי הלשון הראשון, שאנחנו כעת עוסקים בו, בזה רב, רב אחא בר יעקב מודה ש, שאסור לזה לשאת את אשת את של זה משמת. כולה עלמא לא פליגי דאסיר, כי לא כולם יודעים את הכלל שגר שנתגייר כתינוק שנולד, יבואו לטעות, יודעים שהם היו אחים בני אותה אימא. יבואו לה, להתיר גם בשני אחים, אם, תבוא, אם תתיר במקרה הזה לשאת זה אשת אחיו של זה. כי פליגי, באיזה מקרה הוויכוח, ואגב, גם זה לפי שני הלשונות אותו דבר, באמת יש בזה ויכוח בין, לפי, גם לפי לשון הבאה, כשהם אחים מן האב וגם מן האם מאן דשארי, טעמו של רב אחא, שהוא התיר אפילו שהם היו לפני שהתגיירו אחים בין מן האב ובין מן האם. ברגע שהם התגיירו, נשאו נשים, אחד מהם מת, מותר לאחד לשאת את אשת אחיו, לש... לשני לשאת את אשת אחיו, שהוא בעצם לא אחיו, כי הם הרי התגיירו. כי הוא אומר, אין פה חשש שיהודים ילמדו מזה גם כן לשאת זה, את אשת אחיו של זה. כי ברגע שהם אחים גם מאבא וגם מהאימא, אנשים לא זוכרים שהם אחים מה... מהאימא. אלא בתר אבא שדינן, או... משליכים אותם אחרי האבא, לא ידוע בכלל, אנשים לא כל כך זוכרים מזה שהם אחים מהאימא. אנשים זוכרים בעיקר את האחווה שלהם מהאבא. דה, בני פלניה קראו לו. קוראים להם בני פלוני. ומכיוון שמצד האבא, אין ייחוס לגר אחרי אביו, אז לא יבואו לטעות, כמו שמתירים לשני גרים, שני אחים גרים, לשאת זה את אשת אחיו של זה, לבוא להתיר גם בישראל. ורב ששת, מה הסיבה שהוא עשה? כי הוא אומר, למה אתה חושב שלא קוראים לו על שם אמו? בוודאי שכן. קרו לאונם מבני פלונית, הם גם נקראים על שם אמם. כיוון שידוע שהם אחים מהאם, אם תתיר לזה, לשאת את אשת אחיו של זה, יבוא להתיר גם בישראל. ויהי כאדם אמר, לפי לשון אחר, אין הבדל גדול, ההבדל היחיד הוא במקרה שהם אחים מן האם. שלפי הלשון הראשון, גם רב אחא בר יעקב מודה, שאסור לזה לשאת את אשת אחיו של זה. לפי הראשון השני, פליג רב אח אבא יעקב אפילו בהכין מנהם. גם במקרה הזה רב אח אבא יעקב מתיר. מה היא טעמה? מה הסיבה? המציאות, גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. עכשיו כמו שהוא עכשיו נולד, וזה ידוע לפי דעתו של רב אח אבא יעקב לפי הראשון הזה, לא חוששים שמא אם יראו שניים שהיו אחים והתגיירו, ויראו זה נושא את אשת אחיו של זה, לבוא להתיר את זה גם בשני אחים ישראל. כי כולם יודעים שהם לא נחשבים אחים, כי גר שנתגייר כתינוק שנולד. שואלת הגמרא על רב אחא בר יעקב, שבין לפי הלשון הראשון ובין לפי הלשון השני, במקרה שהיו שני אחים, אחים מאבא ואחים מאמא. שיתגיירו, אומר אבך אבר יעקב, מותר לזה לשאת את אשת אחיו של זה, אחרי שהם התגיירו. מקשה הגמרא מהמשנה שלנו, תנא, הגיורת, שנתגיירו בני האימה. אנחנו מדברים כאן על שני אחים מהאימה. גיורת ושני בני האימה, שנתגיירו עם בני האימה. ומדברים פה גם שהם היו לפני שהתגיירו אחים בני אותו אבא, כי כתוב כאן לא חולצין ולא מייבמים. זאת אומרת שהייתה אמורה להיות חליצה או ייבום, וזה שייך רק באחים מהאבא. זאת אומרת שהם בעצם לפני שהתגיירו היו אחים גם מצד האבא וגם מצד האמא. אומרת המשנה לא חולצים ולא מייבמים. אסור לזה לשאת אשת אחיו של זה משמת. מה איתה? מה? למה לא? לאו משום דעשירי, וכי לא מפני שחכמים תיקנו שזה לא יישא את אשת אחיו של זה, כדי שלא יבואו יהודים גם כן לשאת אשת אחיו. וקשה על רב אחש כשהם אחים בן מנה ובן מנהם, אשת אחיו, מי שמת. דוחי הגמרא, לא, לא זה הכוונה של המשנה. המשנה לא מתכוונת לומר שאסור לזה לייבא את אשת אחיו של זה. אדרבא. דווקא, זה בדיוק מה שהמשנה מתכוונת, לומר את דבריו של רב הם לא נחשבים אחים. דהיינה בתורת חליצה וייבום. מבחינתה לבעלה לא היה אח. וכשאחד מת בלי בנים וגם בלי אחים, אשתו מותרת להינשא לאחרים. אין פה מצוות ייבום, היא לא זקוקה לחליצה. ושריה לעלמא, היא מותרת ישר להינשא לאחרים גם בלי חליצה. ואגב, סתם שתדע, אולי זה לא כזה אגב, אולי זה באמת הנושא המרכזי, אבל טוב, בכל מקרה שתדע, אין הונם ישארו. זאת אומרת, גם האח מותר. הוא יכול פשוט להתחתן איתה. היא לא נחשבת יבמה. מבחינתו היא אישה אלמנה. אין לו שום קרבה משפחתית אליה. היא הייתה נשואה לאחיו. איזה אחיו? מה, מלפני שהוא התגייר כאילו? זה לא נקרא אחיו. שואלת הגמרא, משהו פה לא מסתדר לי אם אני מסתכל את ההמשך של המשנה. תחילת המשנה מסתדר מאוד טוב. הגיורת, שנתגיירו בני האימה, עשתה רווח המסביר את המשנה הנפלא, שעכשיו ברגע שהם התגיירו אותם שני בנים, הם לא קשורים לאותה גיורת, אין להם קרבה משפחתית ביניהם, כל אחד בפני עצמו, פילי פלאים, ולכן אתה אומר, בכלל אם אחד מת, אין לו אח, לכן לא חולצים ולא מייבמים, פילי פלאים. אתה יודע מה לא מסתדר לי כאן? והקטני אפילו, אפילו מה? אפילו... אם זה לא שהם נולדו ולאחר מכן התגיירו, אלא הם לא התגיירו בכלל, הם נולדו לגיורת. גיורת שכשהתגיירה הייתה מעוברת ונולד לה בן, ולאחר מכן התאברה ונולד לה בן נוסף, ויש פה שני בנים שלה, וגם אז אין חליצה וייבום, אפילו אז. מה החידוש? זאת אומרת, אם המשנה כותבת אפילו זה אומר שהמקרה הזה שהם בעצם בני גיורת, נולדו אחרי שהתגיירה, היה לנו סיבה לומר שהם כן צריכים ייבום, שכן שייך כאן ייבום, ואף על פי כן אומרת המשנה שלא. היא אמרת בשלמה אסירי, אם תרצה לבאר שאסור לשני אחים שהתגיירו לשאת זה את אשת אחיו של זה, כמו שאמר רב ששת, כחוששים שמא אם שני גרים יתחתנו זה עם אשת אחיו של זה, אז גם שני יהודים יעשו את זה. היינו דקטניה אפילו, אז מובן המהלך של המשנה שהמקרה השני הוא חידוש. המקרה הראשון, הגיורת שנתגיירו בניה היא זאת אומרת, הם נולדו ולאחר מכן התגיירו. אז אתה אומר שהם ביניהם קרבה משפחתית ולכן הם אסורים להתחתן, זה עם אשת אחיו, עם אשת זה. מדרבנן, יהודים, גם יבואו להתחתן עם אשת אחיהם. אז מובן מה החידוש אפילו, העניין הזה קטן היה אפילו. מה החידוש כאן? דאף על גב, שזה נראה כמו שיש כאן שתי אימהות שונות. ובמידה מסוימת זה גם נכון. זה אולי באמת שתי אימהות שונות. במקרה שהמשנה מדברת על אישה שהתגיירה, מ... הייתה מעוברת שהתגיירה ונולד לה בן אחרי שהתגיירה ולאחר מכן התעברה ונועד לה עוד בן, באמת היא, הת... היא התעברה, כשהתעברה פעם ראשונה היא הייתה נוכרית ואחר כך כבר הייתה גיורת, זה כמו שתי אמהות שונות. אבל האמת היא כבר הראשונים מדברים פה, שלא מדברים כאן על העובדות, אלא מדברים כאן על מה שנראה בעיני אנשים, בעיקר. כי כל מה שאנחנו כעת עוסקים כאן, בסיבה לאסור לאחד לשאת את אשת אחיו בשני גאירים, זה הכל בגלל שאנשים לא ילמדו מזה לעשות את זה גם בישראל שהם לא גאירים. אז לכן הולכים פה יותר על, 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 על הקו של מה נראה בעיני אנשים. זה נראה פה כמו שתי אימהות. אני לא יודע כמה אפילו מה פירוש. דאף על גב, דראשון, כשהוא נולד, הורתו, הייתה כשאימו הייתה בכלל נוכרית, שלא בקדושה. ובסדר, נכון, לידתו אמנם הייתה בקדושה, אבל הורתו הייתה שלא בקדושה. והשני, הורתו הייתה לאישה אחרת לכאורה. בקדושה. ולידתו גם הייתה בקדושה. וכשתי אימהות דמי, זה נראה כמו שלראשון יש, הייתה אימא אחת, ולשני יש אימא אחרת. זאת הייתה נוכרית, וזאת עכשיו גיורת. במקרה כזה, הייתי אומר, תשמע, למה שלא באמת תהיה תיאבם אחד את אשת אחיו? הם לא באמת אחים, קודם כל הם אחים בני אותה אימא. ובני... הם לא אחים בני אותו אבא בכל מקרה, כי הרי... הראשון שנולד, הורתו הא... הייתה מאביו הנוכרי שלא מתייחסים אחריו. זאת אומרת, שמחר... הם לא נחשבים בני אותו אבא, לא שייך פה מצוות ייבום. ועל פי האמת, זה חשוב, חשוב לדעת. אסור בשום פנים ואופן לגר אחד, לבן של גר, של גיורת, אחד, לשאת את אשת אחיו של השני, כי הם באמת אחים. מהתורה הם באמת אחים. לפני שאנחנו מדברים פה איך זה נראה בעיני אנשים, מה העובדות? הם באמת אחים בני אותה אימא. ואם יש שני אחים בני אותה אימא, אסור להם לעולם, אם זה יהודים, גירים, לא משנה מה. אחים שהם באמת בני אותה אימא, לא מדברים פה שהם התגיירו אחרי שהם נולדו. גם פה שפעם אחרונה במקרה שלנו מדובר פה שהם התגיירו, שהאימא התגיירה, הם לא התגיירו, הם נולדו לאמא גיאורץ. זאת אומרת, בכל אופן הלידה הייתה לאמא גיאורץ, זאת אומרת, הם אחים בני אותה אימא באמת. אסור לזה לשאת את אשת אחיו. בשום פנים ואופן. אפילו לא על ידי ייבום, כי אין ייבום באחים מן האימא. אבל אנחנו לא מדברים כרגע על העובדה, יותר מדברים על איך זה נראה בעיני אנשים. כדי שלא יבואו ללמוד ממקרים של גר למקרה של יהודי רגיל. לבוא להתיר לאחד לשאת את אשת אחיו. אבל בכל אופן, כאן מובן למה כתוב אפילו כי זה נראה כמו שתי אימהות. ואם כן בעיני אנשים, אומר הריטווה, זה היה נראה כמו שמותר לאחד לשאת את, אש, את אשת אחיו. כי הרי זה מאימא אחת וזה מאימא אחרת. למרות שזה אסור באמת. כי כמו שאמרנו, באמת אחים. כי הרי אם שניהם נולדו אחרי שהיא התגיירה, הם באמת אחים מהאם. אבל זה נראה בעיני אנשים כמו שזה יכול לשאת את אשת אחיו של זה, בלי קשר לאיבום. כי זה נולד מאימא אחת וזה נולד מאימא אחרת. אז לכן כתוב אפילו, שאפילו, שאני הייתי חושב שמותר לזה לעשות את השכב של זה, אפילו אחי אסירי בכל זאת זה עשו. כדי שלא יבואו להתיר אפילו בישראל. אלא, היא אמרת, שרו. אם תרצה לבאר את המשנה, כמו דברי רב אחא בר יעקב, שכשהיא אומרת ששני אחים שהיו אחים בתור נוכריים התגיירו, הלך אחד ונשא אישה, באמת בלי בנים. אשתו מותרת. היא לא זקוקה לאיבום ולא לחליצה, היא מותרת להינשא לאחרים, ועל זה המשנה מדברת. כיוון שאין לב... לבעלה אח. אז בסדר, החלק הראשון במשנה באמת מובן, נכון. לא זקוקה ליבום וחליצה, היא אפילו מותרת להתחתן עם אח של בעלם, מי שהיה אחיו לפני שהם התגיירו, מובן. מה שלא מובן, מה יפילו למה זה חידוש יותר גדול אצלך, שהיא פטורה מיבום וחליצה, במקרה, שזה נראה כמו שתי אימהות, במקרה שנוכרית מעוברת התגיירה, וילדה, ולאחר מכן התעברה שום וילדה, וזאת אומרת שיש לה בן אחד שהתעברה ממנו כשהייתה נוכרית, והשני כשהייתה כבר גיורת. למה זה חידוש יותר גדול שזה מוט... ש... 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 כשאחד יתחתן וימות בלי בנים, אשתו תהיה מותרת ולא תזדקק לאיבום וחליצה? למה זה חידוש יותר גדול? למה בכלל מישהו היה סבור לומר שתהיה זקוקה לאיבום וחליצה? מה זה משנה אם זה כמו אימא אחת או כמו שתי אימהות? הרי כל המושג של ייבום וחליצה, פטור או חייב, זה קשור לאחים מן האב. ותרצת הגמרא יש פה חידוש. דאף על גב דתרוויו, אף על פי ששני האחים, באמת אחים, הם שניהם נולדו לאמא יהודייה, גיורת. לידתם בקדושה. ואם כן, הם יותר דומים לבני ישראל. ואם כן, אולי היו צריכים לגזור שאם אחד מת בלי בנים, אחיו כן ייתן לחליצה. לייבם אותה יהיה אסור לו באיסור חיוב כרת. כדי יש את אחיו מן האם שלא שייך מצוות ייבום, חיוב כרת. אבל לפחות שייתן לחליצה. כדי שלא יבוא מחר מישהו ויאמר, תשמע, אני ראיתי שני אחים. מה זה יהודים? אחד מת, הם באמת היו אחים, אחד מת, בלי בנים, אח שלו אפילו לא עשה לא יבום, לא חליצה, כלום, היה חייב להתחתן עם מישהו אחר. הוא לא יתפוס שפשוט הם היו אחים רק מן האם, כי בעצם יש להם גם אמורים להיות לא אחים מן האבא, רק שפשוט האבא מן הסתם גם התגייר, ומה שהיה לפני שהוא התגייר, אנחנו לא מייחסים את הבן הראשון אליו. אנשים לא כל כך ישימו לב לזה. אז אולי היינו אומרים, תשמע, לפחות שתקבל חליצה. אחרי מחדש את המשנה. אפילו במקרה כזה, פטורם יבום וחליצה. אמנם במקרה הזה זה יהיה שונה מהמקרה הקודם. המקרה הראשון במשנה, שהם שניהם היו אחים לפני שהתגיירו, והתגיירו, ואז הם כבר יותר לא אחים. במקרה כזה, ברגע שאחד היה נשוי ומת, השני יכול להתחתן עם. עם האישה הזאת, כי הם באמת לא אחים. במקרה שלנו, יהיה אסור לו. יהיה אסור לו להתחתן איתה, כי זה אשת אחיו מן האם, מהתורה. הגמרא מביאה כעת את אותו, בעצם את אותה, את אותה משנה, והפעם, מהסוף להתחלה, אנחנו הבאנו אם תאמר שמשנה אומרת שאסור, אז מובן, אבל אם מותר, אז קשה, ואז הגמרא תרצה, גם אם תאמר שמותר, זה גם מובן. כאן הגמרא הולכת מהסוף להתחלה, קודם כל אם מותר. איכא דאמרי, לפי לשון אחר, אדרבה, מהמשנה אפשר להוכיח, כמו רבך אברה יעקב, שאמר ששני אחים שהתגיירו, מותר לאחד לשאת את אשת אחיו, של השני. האחינם היא מסתברא, אפשר להוכיח את זה מתוך דברי המשנה, דשארו שהם מותרים. דקתני, כי בחלק השני במשנה כתוב, אפילו, אפילו כשיש כאן מקרה של נוכרית מעוברת שהתגיירה ואז ילדה בן ואז היא התאברה שוב וילדה שוב, גם אז אין ייבום וחליצה. היא עמד בשלם השארו, אם תרצה לומר, שהיא פטורה מייבום וחליצה. היינו דקתניה אפילו, מובן, למה כתוב כאן לשון אפילו, כמו שביארנו בתירוץ מקודם. ואף על גב, דתרוויו, אפילו ששני האחים בעצם יהודים, נולדו יהודים, לידתם בקדושה. דאט אל יחלוף בישראל, אם תתיר לאחד שמת, תתיר את אשתו להינשא לאחרים בלי חליצה, יבואו יהודים להתבלבל, ויהיו סבורים שלא זקוקים לחליצה גם בשני האחים. בני ישראל שמחים מהאבא. אפילו האחי שרו, בכל זאת הם מותרים, מכיוון שכולם יודעים שמצוות ייבום זה באחים מצד האבא, ועובד כוכבים אין לו ייחוס אחרי אביו. אלא ימרה תסירי, אם תרצה לבאר את דברי המשנה. אולי כמו רב ששת, שסובר ששני אחים נוכרים שהתגיירו, זה אסור באשת אחיו של זה? ולכן אמרת המשנה שהם לא ביבום וחליצה, כי אסור לזה ליאבד באמת אשת אחיו של זה? כי הם שני גרים? מה אפילו? מה החידוש בחלק השני? כשהם שם, שניהם נולדו אחרי שאימא שלהם התגיירה, אחד, הורתו הייתה לפני שהתגיירה, והשני, אחרי שהתגיירה. מה החידוש כאן? אומרת הגמרא, החידוש הוא מאוד גדול, כמו שהבאנו כדבר פשוט, לפי הלשון הקודם. דאפל גב דראשון. זה שהיא הייתה מעוברת איתו כשהיא התגיירה, אורתו הייתה לפני שהיא התגיירה, שלא בקדושה, ורק לידתו הייתה בקדושה, זה נראה כמו אימא אחת. והשני, גם אורתו וגם לידתו הייתה אחרי שהיא כבר התגיירה, היה בקדושה, זה כשתי אמהות דמי, זה כמו שתי אמהות, היה צד לומר, שנתיר כי אחד הורתו הייתה לפני שהתגיירה והשני כשהתגיירה זה נראה כמו שהם נולדו משתי אמהות. אפילו האחי הם אסורים ביבום מהתורה. כיוון שהם אחים מנהם, מביאה הגמרא קושייה נוספת על רב אחא בר יעקב, תשמע. שני אחים תאומים גרים. מה החידוש בזה שהם תאומים? כותב רש"י מדובר כאן על תאומים במציאות של טיפה אחת היא ומתחלקת לשתיים, זאת אומרת הם ודאי אחים מן האב. וכמובן אחים מן האם. אבל הם התגיירו. כמו תינוק שנולד הם הפכו. וכן אותו דבר עבדים משוחררים, זה גם כמו גרים. לא חולצים ולא מייבמים את אשת אחיהם שמת בלי בנים. ברגע שהם יתגיירו, כתינוק שנולד. וכאן כותבת הברייתא, אין חייבים, אם אחד נושא את אשת אחיו, הם לא חייבים כרת משום אשת אח. בכל זאת, גר שהתגייר כשתינוק שנולד. משמע מזה, אבל זה אסור. כך תדייק. אין חייבים, אבל זה אסור. הוא כתוב שמותר. אז קשה על רבך רבי יעקב שהתיר. והוא יסביר לך שבאמת זה מותר, רק מכיוון שכתוב בהמשך, במקרה שהם, הייתה הורתם שלא בקדושה, ולידתם הייתה בקדושה, זאת אומרת שהם אחים מהאימא באמת, כי כשהם נולדו אימם כבר הייתה גיורת, אז חייבים משום משתך, לכן כתוב כאן, אין חייבים. זה מה שרווחה ביעקב התערץ, כמו שהגמר הטבעי. אז אם כן, עד לכאן דיברנו, כשהם היו גרים, הם עצמם התגיירו. הייתה אורתן שלא בקדושה, עמם התעברה בהם לפני שהיא התגיירה, ולידתם כבר הייתה בקדושה אחרי שהיא התגיירה. אז אם כן הם כבר נולדו גיר, ישראלי. אז הם אחים מהאימא, אבל הם לא אחים מהאבא. ורש"י מסביר שהסיבה היא דזרע מצרי כבהמה. ולכן, לא חולצים ולא מעבים, כי זה שייך רק באחים מן האבא. אבל אם הם ייקחו זה את אשת אחיו של זה, זאת אומרת אם הם ייקחו, אם זה ייקח את אשת אחיו, את אשת זה, הוא ייקח, יתחתן עם אשת אחיו במילים אחרות, פה זה כבר אחיו באמת. אם שניהם נולדו אחרי שאימם כבר התגיירה, אז הם יו, נולדו יהודים, הם אחים, בני אותה אימא. לכן כאן חייבים משום אשת האח כרת. אז אם כן דיברנו על מקרה שהם נולדו נוכריים והתגיירו, מקרה שהייתה הורתם שלא בקדושה ולידתם בקדושה, המקרה השלישי הייתה הורתם ולידתם בקדושה, זאת אומרת האמא התגיירה ולאחר מכן התעברה, הרי אין כי ישראלים לכל דבריהם, שייך יבום וחליצה, חושבים אחים גם מצד האבא, כמובן כשמדובר פה על אבא אחד, שגם הוא התגייר. בכל מקרה, קטן אמי בברייתא אומרת שאם היו תאומים שנולדו נוכרים והתגיירו, אין חייבים משום אשת אחים, אחד מתחתן עם אשת אחיו. תדייק מפה לכאורה שרק חיוב כאן. זאת אומרת, אם אחד יתחתן עם אשת אחיו, הוא לא יהיה חייב כרת. כי מעיקר דין תורה הם לא נחשבים באמת אחים, גר שמתגייר כמו תינוק שנולד, בלי קרובים. התדייק מזה איסור האיכה, שרבנן כן אסרו לזה לשאת את אשת אחיו. כמו שאמר רב ששת, גזירה שמא יבואו יהודים גם להתחתן זה אם יש את אחיו של זה, אם יש את אחיו. וכאשר הרב אחר יעקב, התארצת הגמרא הוא הדין ואפילו איסור מלכה. באמת אין שום איסור אפילו. כמו שרבח רב יעקב אמר, והיידי זה בא אל מתנה סעיף. מכיוון שרצו לדבר במקרה האמצעי, שבו הם היו אחים מצד האימא, כי הם נולדו שניהם אחרי שהאימא התגיירה. ושם רצינו לומר, אבל חייבים... אם הם לקחו זה אחד את אשת אחיו, תנאי נמרישא אין חייבים. לכן גם בחלק הראשון מדברים על זה שהם לא חייבים כרת, אבל באמת זה מותר. אמר רבא, עד האמור רבנן, מה שחכמים אומרים, אין אב למצרי. אנחנו לא מייחסים לנוכרי, נוכרי לא מייחסים אחרי אביו. אמרנו את זה לכל אורך הדרך עד עכשיו, כדבר פשוט. לא מה, אל, אל תהיה סבור שהסיבה היא משום דשטופי בזימאו, דלא ידיע, אנחנו לא יודעים מיהו אביו. אבל ידיע, אם אנחנו יודעים בוודאי מי הוא אביו, כגון כותב רש"י, היו אביו ואמו חבושים מבית האסורים דלא נבעלה לאחר, אז חיישינן, כן אחשוש לזרע אביו. ואז נאמר, יהיו אסורים באשת אחיו? לא. אלא, אפילו דהידיה, אפילו אם אנחנו יודעים בוודאות שהם אחים מן האב, הנוכרי, נמי לא חיישינן, לא חוששים שהם נחשבים, לא מייחסים אותם אחרי אביו, לא, לא נחשבים בני אביהם. והשני אחים תאומים, שהם בוודאי בני אותו אב, לטיפה אחת היה ונחלקה לשתיים כמו שהבאנו קודם, בקטן נסעיפא, כתוב בחלק השני של הברייתא. אם אימם התעברה לפני שהתגיירה והתגיירה והם נולדו אחרי שהתגיירה לא חולצים ולא מאבמים למה לא הם הרי אחים? אף, אף על פי כן לא מייחסים אותם אחרי אביהם אפילו שהם נולדו אחרי שאימאם התגיירה זאת אומרת הם לא נחשבים שהם עצמם התגיירו הם לא נחשבים כתינוק שנולד כי כן, הם נחשבים כתינוק שנולד מתי שהם נולדו אבל לא הם לא נחשבים, הם לא התגיירו אף פעם, הם נולדו גיירים, כי אימא שלהם התגיירה, ורק אחר כך הם נולדו. אף על פי כן לא מייחסים אותם אחרי אביהם, ולכן אין מצוות ייבום וחליצה. שמע מינה, לומדים מכאן, הפקורי אף, אף קרי רחמנה לזרעי, תורה הפקירה את זרעו, תכתיב בשר חמורים בשרם, וזרמת סוסים זרמתם. עד עכשיו הבאנו קושיות על רבך אבר יעקב, שסובר ש... שני אחים התגיירו, מותר לזה לשאת את אשת אחיו. מותר לאחד לשאת את אשת אחיו. הם לא נחשבים אחים. כאן הגמרא עוברת להקשות על דעתו דווקא של רב ששת, שאוסר. תשמע. ברייתא. ואמר רבי יוסי, מעשה היה באחד בשם נפתיים. הגר שהתגייר, שנשא אשת אחיו מאימו. הוא בא מעשה לפני חכמים והתירו. אמרו אין אישות לגר. מה פירוש אין אישות לגר? זה זה שהם התירו בסדר, אבל מה, גר לא יכול לקדש אישה? ולגר דקדישא אח אינם ידי לא תפסי בקידושין? הוא הרי ישראל גמור, ודאי שזה תופס. אלא המה אין איסור אשת אח לגר. באיזה מקרה אין איסור אשת אח? מה אליו? דנס באח כשהוא גר? כי לא מדובר פה שאחרי שהאח התגייר הוא התחתן ומת והתירו חכמים לנפתעים לשאת את אשתו. רואים מכאן ש... שניים שהתגיירו, מותר לזה לשאת את אשת אחיו? כמו דבריו של רבח אבר יעקב, קשה על רב ששת, אומרת הגמרא, לא. זה לא קושי עם פה על, על רב ששת. לא מדובר פה שזה היה שהאח התחתן עם האישה אחרי שהוא התגייר. אלא דנצבה, הוא התחתן איתה כשהוא עדיין היה עובד כוכבים. ואחרי שהוא התגייר, הוא כבר לא היה איתה יותר. זאת אומרת, מאז שהתגייר הוא לא קידש אותה. ולכן נפתא אם היה יכול לשאת אותה אחרי שהתגייר. שואלת הגמרא אז אם כן, מה החידוש? כשעובד כוכבים, מה היא למימרא? הרי זה לא... זה לא נחשב שהייתה אף פעם אשת אחיו. כי הרי מאז שהם התגיירו, הוא לא היה נשוי לה, הוא אף פעם לא קידש אותה, זאת אומרת, היא גם אף פעם לא הייתה נחשבת אשתו, כי הוא לא קיד... כי קידושין לא תופסים בנוכרי. אז אף פעם היא לא הייתה אשתו מהתורה, כי מאז שהוא התגייר הוא לא קידש אותה. עונה הגמרא, יש פה חידוש של חכמים לא אסרו את זה. יש פה סיבה אולי, כדי שזה לא יבוא במקרה דומה, כשהוא אסור להתיר. מה עוד אתם? אנחנו היינו אומרים... לגזור כשהוא עובד כוכבים, עד כשהוא גר. אולי החכמים, יש כאן מקום לאסור. אפילו שפה הוא היה, הוא היה איתה לפני שהוא התגייר, ולא תפסו בקידושין באמת. והיא לא את אשתו, אולי החכמים יאסרו גם במקרה כזה, כדי שאנשים לא יבואו להתיר כשהיא כן הייתה אשתו, כשהוא קידש אותה אחרי שהוא התגייר. כשהוא הייתה אפילו אחרי שהוא התגייר. יבואו אז גם כן להתיר לאח, לשני אחים שהתגיירו, לקחת את אשת אחיו, ולפי רב ששת זה אסור. משמעות שלא חוששים לזה. תשמע קושייה מבריתא נוספת, אמר בן יסיע, כשהלכתי פעם לכרכי הים, אולי זה יהיה הים, מצאתי גר אחד שנשא אשת אחיו מאמו. אמרתי לו, בני, מי עיר מאיפה לקחת את ההיתר? אמר לי, מי התיר לי? רבי עקיבא. אני אספר לך, הרי אישה גיורת ושבעה בניה שהתגיירו ורבי עקיבא התיר לגרים האלה לשאת אשת אחיו. אתה רואה את הספסל הזה? הספסל הזה, תיגע בו. על הספסל הזה ישב רבי עקיבא ואמר שני דברים. קודם כל, מה שאמרתי לך קודם, שגר נושא את אשת אחיו מאמו. ועוד דבר, קצת דברי אגדה, שמושכים את ליבו של אדם כמעיין. ואמר, הקדוש ברוך הוא מצווה את יונה, יונה הנביא, לך אל העיר של, עובד, של האומות, עובדי כוכבים, נינווי, תוכיח אותם על המעשים הלא טובים שהם עושים. שיחזרו לקיים שווה מצוות בני נוח, יחזרו להשם. אומר הפסוק, ויהי דבר השם על יונה, שנית לאמור. אומר רבי עקיבא, יש לי דיוק, שנית דיברה אמו שכינה. זאת הייתה הפעם השנייה והאחרונה שהשכינה אמרה דברי נבואה ליונה הנביא. זהו, מאז והלאה לא הייתה נבואה, כי הוא לא רצה למלות את דבר השם ולהוכיח את בני העיר ננבי. לכן ש... שלישית כבר לא דיברה עם אושכינה. כל מקום קטן, אימי את, ההלכה הראשונה שאמר רבי עקיבא, גר נושא אשת אחיו מאמו. באיזה מקרה זה מדובר? מה אליו? הכי לא מדובר פה, דנס בה אחיו כשהוא גר, כששני אחים התגיירו ואחד ממאי נשאו אישה, אחרי שהוא כבר היה גר, והוא מת, או סתם גם אם הוא גירש. בכל זאת מותר לאחיו לשאת אותה כי הם תינוק שנולד הם לא נחשבים אחים. כמו שאמר הרב אחר ביעקב, וכשל רב ששת שעשר, אומרת הגמרא, לא, גם פה מדובר דנסבא כשהוא עובד כוכבים, רק כשהוא היה עובד כוכבים הוא היה איתה. מאז שהתגייר הוא לא היה איתה, זאת אומרת שלא, הרי כשעובד כוכבים לא תופסים בו קידושין. ולאחר מכן, הוא לא תפס קידושין, אז זה לא נקרא איך שאת אחיו? שאלת הגמרא, גם כאן, מה אלה מים רמה חידוש? עונה הגמרא, מה עוד אתם? הנגזור כשהוא עובד כוכבים, עתו כשהוא גר, כמה השמלן שלו. אפילו שלכאורה היה סיבה לגזור ולאסור גם אשת אח שהייתה איתו לפני שהוא התגייר, כדי שלא יבואו להתיר במקרה אחרי... שהיא הייתה אשתו אחרי שהוא התגייר. לא חוששים לזה. בסדר, אז אין קושייה על רב ששת. עכשיו יש זמן לבוא ולשבת להבין את הברייתא פה. יש פה בן אדם ש... התחתן עם אשת אחיו מאימו, שואלים אותו, תגיד מי התיר לך? הוא אומר רבי עקיבא התיר. ומי מהימן? מה אתה מאמין לו? שבאמת ככה רבי עקיבא התיר? ואמר רבי אבא, אמר בשם רב הוא, נש אמר בשם רב. כל תלמיד חכם שמורה הלכה ובא, אתה יודע, הוא כבר אומר את ההלכה הזאת מאז ומקדם. אז, מאמינים לו. זאת אומרת, אם קודם מעשה, הוא, הוא תמיד מורה ההלכה הזאת, כולם יודעים שהוא אומר את ההלכה הזאת, גם לפני שזה היה נוגע לו, בשביל החיים שלו, הלכה למעשה, כבר המרה, שומעים לו, מקבלים את הפסק. ואם לאו, אם מעולם הוא לא אמר את ההלכה הזאת, מעולם הוא לא, הוא לא העיד את העדות שהוא שמע דבר כזה, ורק עכשיו כשהוא נמצא במצוקה, הלכתית, אפשר לקרוא לזה כך, או שהוא נמצא במצב שבו הוא רוצה לעשות משהו נגד ההלכה והוא בא ופתאום שמע איזה עדות, הוא מספר לך שהוא שמע איזה עדות. פעם ראשונה שהוא מעיד את זה בדיוק מתי שזה נוגע לו לא לדבר שהוא רוצה לעשות וזה נגד ההלכה שאנחנו מכירים, אין שומעים לו. חוששים שבשביל שהוא רוצה להתיר לעצמו דבר שהוא רואה שכולם עושים, הוא בא ומעיד עדויות שלא היו ולא נבראו. המביאה הגמרא על זה שלושה תירוצים. איך אנחנו סומכים על אותו גר שכך אמר רבי עקיבא? היבא בהתאם, המורה מורה הוא בעיה. בא באמת, הוא היה מורה ובא כל הזמן אמרת ההלכה הזאת, עוד לפני שזה היה נוגע לו להלכה למעשה, גם לפני שהוא התחתן עם אשת אחיו, לכן האמינו לו. תירוץ שני, והיבא בהתאם. משום דקה, אמר הרי אישה ושבעה בניה. זאת אומרת, הוא מספר לך פה הסיפור שהיה, אמנם כר, כרגע זה נוגע לו, אבל אומר לך, אני אומר לך דבר שאמר רבי עקיבא, אבל אני לא הראשון שמשתמש עם ההיתר הזה. יש פה אישה. שהתגרה עם שבעה בניה, וגם שם היה את הסיפור שהם סמכו על ההיתר הזה. אכן קיבלו את מה שהוא אומר. והיא ובהתאימה, חידוש גדול. תירוץ שלישי, חידוש גדול. שאם הוא אומר שתי עדויות, כן מאמינים לו. שתי עדויות כן מאמינים לו. שאני אחי דקאמר, מעשה אחרינה באדם. סוג של מיגו כזה. מתוך שמאמינים לו על העדות השנייה שהוא סיפר על יונה הנביא, שהנבואה האחרונה שלו הייתה הסיפור, מה שהוא התנבא על ניבה. מכיוון שהוא אמר דבר נוסף, ומתוך שמאמינים לו את זה, מאמינים לו גם לדבר הראשון. טוב, אז אם כן מאמינים לו, בוא נתבונן בדברים שהוא אמר. אמר מר, הוא אמר, אמר בשם רבי עקיבא, שדייק ממה שכתוב, "היהי דבר השם עליונה שנית לאמור, שנית דיברה אמו שכינה, שכי, שלישית לא דיברה אמו". שואלת הגמרא, וכי לא דיברה אמו שכינה פעם שלישית? והכתיב... אחורה, פעם שלישית שיונה הנביא התנבא. הפסוק עוסק בתקופה שבה באו מלכי ארם וכבשו חלק מתוך ארץ ישראל. ואז בא ירובם בן יואש ונלחם בהם והחזיר חזרה את הגבול. לקח בחזרה את אותם שטחים. ושם אומר הנביא, הוא, אותו ירובם בן יואש, השיב את גבול ישראל מלבו חמת עד ים הערבה, כדבר השם אשר דיבר ביד עבדו מי? יונה בן אמיתי הנביא, יונה הנביא. אז אם כן הייתה כאן נבואה פעם נוספת. מתרצת הגמרא שני תירוצים. תירוץ ראשון, אמר אבינה, רבי עקיבא, כשהוא אמר שלא הייתה נבואה נוספת, הכוונה על עסקי נינוי, כאמר. על ענייני העיר נינוי. אבל, היינו נבואות על עניינים אחרים. רב נחמן בר יצחק אמר, באמת לא הייתה שום נבואה נוספת. וכאן לא הייתה עוד נבואה. אלא אחי כאמר. כי דבר השם אשר דיבר ביד עבדו הנביא, ביד עבדו יונה בן אמיתי הנביא, כמו ששם הנבואה הייתה. שהייתה נבואה שנינווה נהפכת מחמת העבירות של אנשי נינווה, אבל ברגע שהם חזרו בתשובה, התהפכה הגזרה מרעה לטובה. אז כשם שנהפך לנינווה מרעה, שרצה השם להפוך את העיר לטובה, שהשם ניחם על הרע ולא הפך, כך גם היה בימי ירובעם בן יואש. שנהפך להם לישראל מרעה שהם היו בה, שכבשו שכבש, אותם מלכי ארם, לטובה שירובעם בן יואש ניצח אותם והשיב את הגבול. אבל זאת לא הייתה נבואה נוספת. הנושא המרכזי שבו אנחנו עוסקים, עוסק שני אחים נוכרים שהתגיירו. האם מותר לאחד לשאת, לשאת, לשאת את אשת אחיו? רווח אבר יעקב את עיר. ורב ששת עשר, והגמרא כעת מקשה על דעתו של רב ששת שעשר, תשמע קושייה מברייתא. נוכרית מעוברת שהתגיירה. הבן שנולד הוא גר שהיה לידתו בקדושה והורתו שלא בקדושה. יש לו שאר האם, הקרובים מצד אמו אסורים עליו, ואין לו שאר האב, הקרובים מצד אביו מותרים לו. כמו שהבאנו את הפסוק, וזרמת סוסים זרמתם. והבריית הולכת ומפרטת שמונה מקרים, שמונה דוגמאות. כיצד? מקרה ראשון. אם אותה גיורת, לפני שהתגיירה, הייתה לה בת. ולאחר מכן, אחרי שנולדה אותה בת, היא התעברה באותו גר שבו אנחנו עוסקים כעת, ואז היא התגיירה, כשהייתה מעוברת, ואז הגר הזה נולד. זאת אומרת שיש לו אחות, מאמו, מלפני ש... אמו התגיירה. ואותה אחות גם כן התגיירה בהמשך. אם הוא נשא אותה, את אחותו מן האם, אף על פי שמהתורה היא לא נחשבת אחותו, כי היא התגיירה זה כמו תינוק שנולד, היא לא, אין לה... וגם אמה שהתגיירה לא נחשבת אמה, בעצם הם נחשבים שניהם כמו תינוק שנולד, זאת אומרת גם האמא וגם הבת הזאת. אז אם כן, אותו גר... לא נחשב מהתורה שהוא קרוב של אותה בת, אף על פי כן מדה רבנן, אם הוא קידש אותה, יוציא, הוא צריך להוציא אותה בגט. חכמים אסרו לו להישאר נשוי אל אחותו, שהייתה בעיקרון אמורה להיות אחותו, לפני שהתגייר, מאימו, כדי שלא יבוא להתחתן עם אחותו שתיוולד לאחר שאימו התגיירה, שהיא באמת אחותו מהאם. אבל אם הוא יתחתן עם אחותו מן האב, אחותו מצד האבא שנולדה לאביו, מתגיירה, אם מותרת לא יקיים. כי גם אם הוא יבוא לשאת, אחותו מאביו שנולדה לא מאימו, אלא מאישה אחרת, אחרי שאביו התגייר, קודם כל הוא לא נחשב אביו, אז הבת שלו לא נאסרת עליו. מקרה שלישי, אם הוא נשא אחות האב, אבל מנהם. נבהר לפי התרשימים מתוך הספר מראה אבמות, למרות שהמקרים הם לא כל כך מסובכים, קצת יותר, יותר מקל. אחת בשם רבקה, כמובן בשביל הדוגמה, מדברים, מדברים פה על גרים, אז מן הסתם היה לה שם נוכרי. בכל אופן, אחת בשם רבקה, הייתה לה בת דינה ובן משה. אותו משה נולד לו בן חנוך, אותו חנוך אם הוא נשא את דינה שהיא אחות האב אבל הם אחים רק מן האם כי בעצם הם אחים רק מצד אמם רבקה אבל כל אחד מהם יש לו אבא אחר כי אותה רבקה הייתה, היה לה שני בעלים. מאחד נולד דין, דין, נולדה דינה ומאחד נולד משה. בכל אופן משה ודינה הם אחים מצד האימא. יוציא רש"י מבאר משום אחותו מאמו, כדי שלא יבוא לשאת את אחותו מאמו. מקרה הרביעי, אם היא אחות האב, מן האב. זה אותו המקרה כמו מקודם, רק שבמקום שהם אחים מצד האמא, הם אחים מצד האבא. אדם בשם יעקב, יש לו בת דינה ובן משה, אותו בן משה יש בן חנוך. אותו חנוך, אם הוא נשא את דינה, שהיא אחות אביו מצד אביו, יקיים. למה? כי אין פה קרבה מצד האמא, רק מצד האבא. והגר אין לו איסור קרבה לקרובים מצד האבא. מקרה חמישי. אם הוא נשא אחות האם, שהיא אחות אמו רק מן האם. אז אם כן, ודאי שזה נחשב קרבה. אנחנו מדברים פה על מקרה כזה שאישה בשם מרים, היו לה שתי בנות, רחל ולאה. לאה ילדה בן בשם חנוך, וחנוך הלך ונשא את אחותה מאימה רחל. עכשיו, כמו מקודם, מדובר פה שהן אחיות רק מצד אימם, אבל כל אחת יש לה אבא אחר. מקרה כזה, יוציא כי הם קרובים קרבה מצד האימא. אבל אם הוא נשא אחות האם, שהיא אחות של האמא רק מן האב, אחד בשם משה, היו לו שתי נשים, אחת ילדה לו את רחל והשנייה ילדה לו את לאה, אותה לאה, יש לה בן חנוך, חנוך, אם הוא התחתן עם רחל, אחות, אמו, לאה, אז כאן יש ויכוח. אם זה אחות האם מן האב, רבי מאיר אומר יוציא, כיוון שיש כאן איזושהי קרבה מצד האימא, חכם ההורים יקיים, כי במקרה הזה אנחנו לא גוזרים. כשהיה רבי מאיר, שהוא אומר יוציא, הוא היה אומר, כל ערווה שהיא משום שאר האם קרבה מצד האימא, אם הגר, קודם כל אסור לו להתחתן איתה, ואם הוא נשא אותה, יוציא. אבל היא מקרבה משום אהב. היא מותרת לו, ולכן אם הוא יתחתן איתה, יקיים. מקרה שביעי. הוא מותר, אותו גר, באשת אחיו, ואפילו מאימו. וזה בעצם הסיבה שהבאנו את כל הברייתא, רואים מכאן, שגר, מותר לו להתחתן עם אשת אחיו. מפה מקרה, חנה, יש לו שני בנים, ראובן ושמעון, ראובן התחתן עם מדינה, ומת, מותר לשמעון, התחתן עם אשת אחיו. וכן, הוא מותר, באשת אחי אביו, אפילו מן האם. מדברים פה על יעקב ומשה, שני אחים. יעקב התחתן עם אישה בשם דינה, משה יש לו בן בשם חנוך. יעקב מת, חנוך מותר לו לשאת את דינה אשת יעקב, אח של אביו משה. בין אם יעקב משה אחי מן האב ובין אם הם אחים מן האם. אפילו אם זה מאימו. למה? כי זה נחשב קרבה מצד האבא. ושאר כל האריות מותרות לו. מה זה בא להייטוי אלה רבות? אשת האב מותרת לגר. ואם כשהגר הזה לפני שהתגייר נשא אישה ובתה והוא התגייר ונשותיו התגיירו, כונס אחת ומוציא אחת. אפילו שכעת הן לא נחשבות אישה ובתה, הן לא קרובות. אסרו שמא יבואו להתיר אישה ובתה גם בישראל. לכתחילה, לא יקנוס. מתה אשתו של הגר, שהוא נשא אותה לפני שהם יתגיירו, מותר בחמותו. ואיכא דתענא, יש אומרים, שאם מתה אשתו, אסור בחמותו. הגמרא תבהר את הוויכוח. תלוי עד כמה חמותו. של ישראל אסורה עליו אחרי שמתה אשתו. האם הוא חייב עליה שרפה כמו שאשתו בחיים? או שאחרי שאשתו מתה הוא לא חייב על חמותו שרפה אלא היא סתם אס... רק אסורה עליו לא בחיוב שרפה. אם יש כאן חיוב שרפה אז גם בגר אנחנו אוסרים. ואם אין חיוב שרפה אז בגר אנחנו מתירים. קטני מיד, בכ... בכל מקום, ב... מכל מקום בבריתא כתוב התייחסות ל... אשת אחיו של גר, מותר באשת אחיו, מה אליו? בחילון נאמר שמדובר כאן, דנס באחיו כשהוא גר, זאת אומרת המקרה שבו הוויכוח בין רב ששת לרב אחיו יעקב, על שני אחים שהתגיירו, והגר אחרי שהתגייר התחתן עם אישה ומת, וכתוב כאן שאחיו מותר באשתו, כמו שאמר רב אחיו יעקב וקשה על רב ששת, אומרת הגמרא לא, מדובר פה, דנס בה כשהוא עובד כוכבים. הוא היה נשוי לה רק כשהוא היה עובד כוכבים, אבל אחרי שהוא התגייר הוא לא היה נשוי לה יותר, ומכיוון שכשהוא היה עובד כוכבים לא תפסו בה קידושין, אז גם אח... אז... ואחרי אחרי שהתגייר הוא הרי לא היה איתה יותר, אז אם כן, היא לא, נחש... לא נחשבת אשתו. שואלת הגמרא, אז אם כן, מה היא למי רמה החידוש? תרצת הגמרא, מה הוא דתמה? הייתה איתה יכול לומר, לגזור כשהוא עובד כוכבים, עד כשהוא גר. אפילו ש... היא הייתה נשואה נס... לא רק כשהוא היה בבית כוכבים ולא תפסו בה קידושין, אולי תאסור גם במקרה כזה כדי שלא יבואו להתיר במקרה שהוא התחתן איתה גם אחרי שהוא היה גר. משמעות שלא חוששים לזה. אמר מר בביתא למדנו שאם אדם נשא אישה וביטאה, כשהוא היה גוי ולאחר מכן התגייר וגם הן התגיירו, כונס אחת ומוציא אחת. אחרי זה מוסיפה הברייתא לכתחילה לא יקנוס, שואלת הגמרא בוודאי שלא, אשתא. הפוקי עם הפיק, אם אתה אומר לו שהוא צריך להוציא אחת מהם, לכתחילה מבייב, אך היא צריך לומר שלא יתחתן עם שתיהם? אומרת הגמרא, זה לא מדבר פה על המקרה הזה, מה שכתוב לכתחילה לא יקנוס, אטאם כהי, לא על אישה וביתה, אלא על תחילת הברייתא ואחי אמר, אך דאמור רבנן יקיים, שנשא אחותו למשל מן האב יקיים אחות האב מן האב יקיים, אחות האם מן האב לפי חכמים יקיים. המקרים האלה זה רק בדיעבד אם הוא יתחתן איתה, אבל לכתחילה לא יקנוס. מקרה נוסף שלמדנו בברייתא, שאם מתה אשתו, מותר בכה מותו, והיא כדתני אסור בחמותו. זאת אומרת, מדברים כאן, אדם שהתחתן, נוכרי שהתחתן עם אישה ואחר כך התגייר, וגם היא התגיירה, וגם אימה התגיירה. אז אם מתה אשתו, האם הוא מותר או אסור בחמותו, יש בזה שתי דעות. דעה אחת אומרת, מותר בחמותו, וזה לכאורה מובן, כי הרי ברגע שהם התגיירו עם צינוק שנולד, זה לא נחשבת באמת חמותו. ואיכתתני אסור בחמותו, יש כאלה אומרים, בכל זאת לא גזרו ואסרו לו, אפילו אחרי שמתה אשתו, לשאת את חמותו. חדה, דעה אחת זה כמו דעתו של רבי ישמעאל, וחדה כרבי עקיבא, שיש ביניהם ויכוח מה הדין, אדם שבא על חמותו אחרי מיתת אשתו, האם גם הוא נענש בשריפה או לא. מאן דעשה סובר כמו דעתו של רבי ישמעאל דאמר, גם אחרי שמתה א� חמותו לאחר מיטה באיסור הקיימה והוא חייב עליה שריפה, כמו בזמן שאשתו בחיים. וגבי גר, גזרו ברבנן, לכן גם בגר, אפילו שבעצם הוא כתינוק שנולד, אשתו כתינוק שנולד, חמותו כתינוק שנולד, בכל זאת לא אסרו. כדי יבוא, לשאת את חמותו במקרה שהיא באמת אסורה לה. ומה דשארי? זה שסובר שגר שאשתו, גר שהתגייר הוא ואשתו וחמותו, ברגע שמתה אשתו מותר בחמותו, סבר כמו רבי עקיבא דאמר, חמותו לאחר מיטה של אשתו, קלש לאיסורה, אז האיסור של חמותו כבר נחלש, שכבר לא חייבים שריפה עליה. לגבי גר, מכיוון שמעיקר דין תורה היא בכלל לא נחשבת חמותו, כי הרי הם התגיירו כולם, הם כמו תינוק שנולד, וביניהם קרבה מן התורה, לא גזרו בעיר בעירה, וננחם במקרה כזה, חכמים לא גזרו לאסור, כי לפי דעתו, האיסור הזה הוא לא כל כך חמור ברגע שמתה אשתו, האיסור של חמותו כבר לא בשריפה, אז במקרה של גר לא גזרו רבנן, מכיוון ששם אנחנו אומרים שזה, שבאמת היא לא חמותו, כי היא לא אימא של אשתו, כי הרי הם שתיהם התגיירו והם כמו תינוק שנולד. עד כאן דף צדיק ח.